אז בואו נתחיל עם הטמפרטורות הלילה. היום נרשמה ירידה ניכרת בטמפרטורות, 7 עד 8 מעלות. הלילה 12 עד 14 בערים, 18 לאורך מישור חוף, 16 בצפון הנגב, 21 מעלות באילת. הרוחות מחר לא מאוד חזקות, דרומיות מערביות, צפוניות מערביות, 20-25 קילומטרים בשעה. מחר עוד ירידה בטמפרטורות, גשם מקומי, גשם מדי פעם, ירד בצפון הארץ ובמרכזה. מחר המערכת מתמקדת בצפון ובמרכז. הנה הטמפרטורות 17 עד 20 מעלות בלבד בהרים, לאורך מישור חוף 22 מעלות, בצפון הנגב 25, באילת 31 מעלות. תראו עד כמה האביב נמצא פה, איזה שינויים בימים הקרובים. מחר 20 מעלות, גשם צפון מרכז מדי פעם. רביעי איזושהי רגיעה, אבל עדיין יכול לרדת גשם. חמישי בלגן גדול, שרב, רוחות חזקות. משעות אחר הצהריים, גשם דווקא בדרום, חשש משיטפונות. חמישי, שישי, שבת ירידה בטמפרטורות, אבל גם שם יש סיכוי לגשם. קיצור, אנחנו לא נפטרים מכל הסמטוחה הזאת. ברור, תודה רבה לך, שרון. תודה.